שר החוץ האיראני עוד פעם מאיים, והוא עוד פעם אומר שהתגובה של איראן תגיע בהמשך, והתגובה מבחינתו היא סופית. מבחינתם התגובה תגיע ותגיע במהרה. אבל שר החוץ האיראני עוד פעם מאיים, והוא מצטרף לכל רצף האיומים שהיו בשבועות האחרונים. יותר מעניין מה יושב ראש הפרלמנט האיראני אמר אתמול, והוא אמר שהדבוסה שאתמול ישראל קיבלה, היא כמו הדבוסה שהייתה לישראל ב-2006 במלחמת לבנון השנייה. אוה, אוה, אוה. אני לא יודע מה הוא אוכל, אני לא יודע מה הוא שותה, מישהו מפה ראה סוג של דבוסה שחווינו אתמול. והוא באמת טוען שחיזבאללה שיגרה טילים ומטחים לכיוון בסיסי מודיעין וצבא רגיל. את זה הוא אומר כדי להשקיט אולי לעג פנימי של הציבור שלו, והוא אומר, השתמשנו בזרוע הארוכה שלנו חיזבאללה, והם הכניסו חזק ליהודים, ולכן אנחנו בעצם אולי פטורים מלהכניס חזק ליהודים, כי כבר הנה, הכנסנו להם באמצעות חיזבאללה. אז אולי הוא משתמש בהם כדי, מה שנקרא, סליחה לבטאות, לקסתח את עצמו, מפני אפשרות שהוא לא יגיב חזק. זה מעניין לראות מאיפה הציבור הפנימי באיראן לוקח את החדשות. אוקיי. אם בסוף הם לוקחים את זה מהאתרים פרו המשטר, אתרים של... של המשטר האיראני, כמו רשתות התקשורת הרשמיות שם, באמת הם באמת ממסגרים את כל האירוע שקרה אתמול מול חיזבאללה. כהישג אדיר לחיזבאללה. כהישג אדיר, כמו שנסראללה הציג אותו אתמול בחלק מהנאום שלו.